וגסותו תגן עלינו וכל עמו ישראל אמן. שמעתי מעשייה מאחד הצדיקים של הננחים. הגיע לבית כנסת של צדיקים גדולים מאוד, של מפורסמים, ואמרו לו, תשמע, אתה יודע מה זה, אנשים באים לרבנו וזה לא בדיוק מותר ככה ללכת. 43,000 איש היו בשנה האחרונה, וכולם באים, צועקים להשם דרך רבנו, אבל זה לא בדיוק מה, כתוב שאסור לאדם לדרוש של המתים, בסדר, רבנו כל הכבוד, אבל 43,000 איש לא שייך, וזה עבירה, ובואו אסור לך לטוס. ואתה עוד מעודד, ואתה עוד עושה עניינים, ופרובוקציות, ומפעיל רכבים, מוזיקה, מה זה דברים האלה? תלך, אתה תיתן על זה את הדין. אמר לו הצדיק, תשמע, כולנו בגדר מתים, שאנחנו מתפללים, ורבנו מתפלל להשם עלינו, הוא דורש על המתים. תראה לי פה מישהו שחי. תראו אותו, הוא קורא את הגמרא, עצוב, בוכה. הוא כל הזמן מדבר על זה, על דה. זה פה, זה שם, וכולכם, העיקר לא להתפלל לרבנו, שאנחנו מתפללים לרבנו, ורבנו מתפלל עלינו, הוא דורש על המתים, אנחנו דורשים על המתים. אז רק תבין מה זה המעלה של רבנו שמציל נשמות עם ישראל.